אני פז מוסקוביץ' גנזך, ככה זה, השם נהיה ארוך כשמתחתנים. תגידו לי, כמה פעמים קיבלתם לא בחיים שלכם? כמה פעמים הלא הזה גרם לכם לעצור? בוס שוחק, פחד משינוי, תחושת חוסר ערך. אז כן, אם עוד לא הבנתם, אצלי זו ממש הדיאליזה. אני עובדת ממש כדי לחיות. אני כל יום יכולה להחליט לא לחיות. מספיק, לא להתחבר למכונה. לא לחיים רגילים, אלא לחיים שבחרתי לבנות. מה גרם לי לעבור את כל זה? אני אגיד לכם, הרוקרות. ואני מחזירה לכם את ההבנה שיש לכם את הזכות להישמע.